שלום רב לצופה, לצופה, שמי עודד אלון, אני עוסק מזה שנים רבות בשלושה תחומים. התחום הראשון הוא ניהול פרויקטים, בעיקר בנושא תשתיות ובנייה. התחום השני הוא תיאום הנדסי והוצאת היתרים. והתחום השלישי הוא הכנת אפיונים למערכות שונות ובדיקות התכנות. בתחום ניהול הפרויקטים ביצעתי בין היתר ואני מבצע הרחבת מושבים במטה יהודה, אני מבצע מערכות ביוב, מתקני ביוב. בנושא השני, תיאום הנדסי, אני בעצם עוסק בעיקר בתיאום הנדסי לקידוחי ניסיון, כאשר התוצר הסופי הוא תיק למנהל העבודה, שבו יש לו את כל המערכות הנדרשות על מנת לבצע נכון את הקידוחים, התניות של הרשויות, מיקום הקידוחים וכו' וכו', כולל 20-30 אישורים מהרשויות השונות נכנסים. גם הם לתיק הביצוע. התחום האחרון הוא תחום אפיון מתקנים, אפיון מערכות, כאשר במסגרת הזו אני מבצע גם את טבלת הקשרים כפי שהמזמין מבין אותה, גם את הדרישות המקצועיות של המזמין, גם את הגדרת המכלולים וכל מה שקשור ויכול להועיל לאדריכל או למתכנן של אותו פרויקט. אני רוצה להציג שלושה פרויקטים בתקציר בקצרה. אחד, במלחמת המפרץ נתבקשנו על ידי עיריית רמת גן, עיריית סביון, אני ועוד שני חברים, לעסוק בפינוי תושבים, שיקום הריסות וכולי. כתבנו תוך כדי המלחמה חוברת איקון למתקפת הטילים, והמעניין בכל הסיפור, מעבר לזה ששלחנו אותה לכל ראשי העיריות בארץ, שלחנו אותה גם בערבית, מתורגמת לערבית, לראש עיריית ריאד. הפרויקט השני, ידיד ואני פנינו לשר המסחר והתעשייה בזמנו משה ניסים, והצענו לו להקים פארק תעשיות באזור ראש פינה, שישלב את צפת חצור ראש פינה, ואכן הפארק קם, עומד וקיים. הנושא האחרון והשלישי והאחרון הוא הקמת יישוב חדש במטה יהודה בשם הרי עדן. יזם נכבד, אני יודע לתת לך את השירות הטוב והמהיר והאמין בתחום הקמת תשתיות, הקמת מבנים, הקמת שכונות. אתה מוזמן להתקשר, פגישה אינה עולה כסף. תודה ושיהיה לך יום נפלא.